זה שאתה עוד לא נשוי? איך זה שאת לא? אם אתה אוהב אותי אפילו קצת, אז זה יכול לעבוד. בורחת ואין. אתה יודע איזה שם של דוסית? מה לעשות? בואי נתחתן. די, אל תגיד סתם. רגע לפני שהם חוזרים בעונה חדשה. כל פרקי העונה הראשונה, מההתחלה. סרוגים, מיום א', 5-10, ב-YES STARS ישראלי.